טוב, שלום לכולם. לא באתם לשמוע אותי, אותי אתם שומעים מספיק. אנחנו רק נמצאים כאן בטקס מצטיינים, אז אני רוצה לומר שתי מילים ממש בקצרה לכבוד המצטיינים, שהם חלקם הגדול ממשפטים, אבל יש לנו גם מצטיינים מפקולטות אחרות, יש לנו מצטיינים ממנהל עסקים, מחינוך, מצטיינות ומצטיינים משנים שונות, ואני רוצה לומר לכם את הדבר הבא. בשביל להגיע להצטיינות, לא מספיק מזל ולא מספיק כישרון, להגיע להצטיינות צריך אוסף של תכונות שביחד עם הרבה סייעתא דשמיא גם מצליחים להצטיין לאורך זמן. אבל בראש כל התכונות, אני חושב לפחות, שבראש כל התכונות מה שנדרש ממצטיין זה להיות סקרן, לרצות לשמוע, לרצות לחפש, נראה לי שיש בעיה, אולי ניקח את זה, לחפש לגבי כל דבר, מה אני יכול לראות, מה אני יכול לראות בפנים, מה אני יכול לקרוא פסק דין, איזה עוד מאמר אני יכול לדעת, שסופו של דבר, מקורה של ההצטיינות היא הסקרנות על מזמן הרצון ללמוד ולהחכים. אבל מצוינות זה גם דבר נוסף. אנחנו קראנו לא מזמן בהגדה של פסח, מלמד שהיו ישראל מצוינים. מצוינים הכוונה לא שהם קיבלו פרס ולא שהם קיבלו תעודה, אלא מצוינים בהגדה של פסח זה שהם היו מסוימים. כלומר, כל מי שיסתכל ידע להגיד, זה יהודי. גם בגלל שלא שיעור כמובן, נשמע משונם ולבושם, אבל הצטיינות זה בולטות, הצטיינות זה נראות. וכשאנחנו מדברים על המצטיינים שלנו, אנחנו מדברים על אנשים שיכולים ללכת בקומה זקופה, על אנשים שיש להם מקום במזרח של עולם המשפט, במזרח של עולם העסקים, יושבת איתנו סטודנטית מצטיינת שהולכת להתמחות בבית המשפט העליון, לדעתי פעם ראשונה אצלנו בקמפוסים החרדיים. כל סטודנט וסטודנטית שלומדים בקמפוס הזה יכולים להגיע לכל מקום אם רק הם ישקיעו, יתרחו, ילמדו, השמיים הם הגבול. אז אני מאחל למצטיינים שלנו בהצלחה, שתמשיכו להצטיין, תמשיכו לבלוט, ואני מאחל לכל מי שלא מצטיין, שבשנה הבאה יישב בשורת המצטיינים. בהצלחה לכולם.